הקואליציה שלך, זה נגד עמדת הממשלה, זה נגד עמדת הממשלה שאתה חלק ממנה, מה אתה עושה כאן? זה לא דיון על החוק. הממשלה שלך נגד זה, מה אתה רוצה? המל"ג נגד זה. אני חושב שעונש מוות מחויב כדי שלא יחזרו עוד אירועים כמו שראינו, עוד טבח, עוד אסון. הדברים שאם... יש לי ילדה שם, יש לי אישה שם, מה בוער עכשיו להיכנס איתם למצב שבגלל שאתה רוצה עונש מוות למחבלים ולהעלות את זה עכשיו בוועדה, האם אתה תהיה מוכן שהדם של האנשים האלה, שחס וחלילה בעקבות הרעה הזאת ובעקבות הדחיפות המטופשת הזאת של עכשיו לעשות, סליחה גברתי, שעכשיו לעשות עונש מוות למחבלים, כל מה שיוצא מהבית הזה שומעים בצד השני. אם חס וחלילה המשוגעים, הנאצים, הפסיכופטים, כל מה שאתה אומר עושים, אם ישתמשו בזה בשביל לפגוע בחטופים, הדם שלהם על הידיים שלך ושלך ושלכם ושל כולכם. אני רוצה את הילדה שלי בבית, לא לרצות שום אויב, נורא פשוט. אני רוצה את הבת שלי בבית. הדיון הזה להבנתי ולהשקפתי מסכן חיים של יהודים, ובמקום לדבר על מוות, שזה המילה שהכי הרבה שמעתי פה סביב השולחן הזה, תדברו על החיים. 239 חיים, תוציא אותם ואחר כך תדבר על שיטוח, על מיטוט, על עונש מוות, על מה שאתם רוצים. הוויכוח הזה הוא לא להקשיב והוא לא לכבד את המשפחות שלנו, הוא לא לכבד את 1,400 האנשים שנהרגו, הוא לא לכבד את המשפחה שלי ששרדה תופת, הוא לא לכבד את סבתא שלי, זה לא לכבד, לא לכבד. רגע, בבקשה, מה שאתם עושים פה, הוויכוח הזה הוא לא במקום והוא לא צריך לקרות עכשיו. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כל המציל נפש אחת כאילו